הרגו ילד, הרגו נער, מסתובבים בלי כתב אישום. אני אומר לכם, חבריי בקואליציה, דבר אחד. נכון, אתם מסתכלים, ועם זה פתחתי, ועם זה אני אסיים. מסתכלים לגופו של איש. אגב, מה האיש הזה, מה הילד הזה, מה הנער הזה עשה? מי מאיתנו מכיר אותו? מי יודע? מה העוול שלו, מה החטא שלו, חוץ מזה שהיו לו כיפה ופאות. אבל אני אומר לכם דבר אחד, היום זה אהוביה סנדק, ומחר חס ושלום, חס ושלום, זה יכול להיות הבן של כל אחד ואחד מאיתנו.